יהודים רחמנים, בני רחמנים. אני נתן פרץ, בן תמר. נמצא במולדובה, בכלא כבר 11 חודש. רוצים להרוג אותי פה, ניסו להרוג אותי כבר 4 פעמים. אני עובר פה התעללויות נפשיות בגלל שאני יהודי. האנטישמיות פה חוגגת. אני ירדתי במשקל, הגעתי לתנצונה. אין לי פה אוכל שאני יכול לאכול כמו בן אדם. תעזרו לי לצאת מפה כמה שיותר מהר, כולם מציל נפש אחת בישראל, כאילו קיים עולם הלב. בבקשה, תעזרו לי כמה שיותר מהר לצאת מפה ולהגיע לבית, לארץ ישראל. אני יהודי, אני אף פעם לא לבד, השם יתברך, תמיד תעזרו לי להגיע לבית.